זה משפט ההשראה שאני בחרתי, זה משפט שככה נתקלתי בו בימים האחרונים, ואני מקווה שהוא ידבר לכולכם. וזה הולך ככה, הפסימי מתלונן על הרוח, האופטימי מחכה שהיא תשתנה, החכם והמעשי מכוון אחרת את המפרס. אז זה מאוד מאוד מדבר אליי המשפט הזה, וזה מוביל אותי לספר למה בחרתי דווקא ביחסים. מה הסיפור שלי עם יחסים? אז נתחיל מזה שבחרתי באדלר, קודם כל. למה בחרתי באדלר? עשיתי תחקיר מאוד מאוד מקיף לגבי איפה אני הולכת ללמוד אימון, כי הייתי עם פרדיגמה ועם איזושהי תפיסה, שמי שלומד קואוצ'ינג זה כל ירקן, כל זבנית, וכולם אחרי איזה 3 חודשים כבר מקבלים תעודות, ועושים איזה פרקטיקום של איזה, לא יודעת מה, 2 תהליכים, וזהו, אני עכשיו לא רק מאמן, אני גם מנטור, אני גם זה, אני גם יועץ שלה. זה לא היה כל כך בערכים שלי, עד שהגעתי לאדלר. ובאדלר הערכים של המקום דיברו אליי, שהערכים האלה הם ערכים שלדעתי משותפים לכולנו. ואנחנו מדברים על ראיית האחר, מה שאנחנו קוראים לזה זיקה חברתית. ואנחנו מדברים על שוויון ערך, כולנו כאן שווים. זה שאנחנו עושים דברים אחרים, זה לא אומר שום דבר. אנחנו שווים, אנחנו בני אדם. אין כזה דבר שלמשל יעלי היא אחרת ממני. אנחנו אותו דבר. יעלי עושה את שלה, יש לה את החיים שלה, לי יש את שלי, אבל אנחנו שוות, שוות ערך. וככה צריך לראות אחד את השני. ושיתוף פעולה זה עוד דבר שמדבר אליי. במקום להיות בתחרות, מי יותר, מי יותר. כל פעם שאנחנו נמצאים בתחרות חברים וחברות, זה רק גורם לנו לתחושת ערך קשה יותר. הוא מצליח יותר ממני, היא מצליחה יותר ממני. זה רק מצמצם אותנו, במקום להרחיב. ועוד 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 דברים שכרגע פשוט אין לי מספיק מה להרחיב. אז ככה מצאתי את אדלר. וכבר בשיעור השני, כשדיברו איתנו על התמחויות ואמרו, יש התמחות ביחסים? אמרתי, בינגו. ולמה? כי אני מאמינה שמי שעוסק במקצוע, במיוחד טיפולי או ייעוצי, אימוני, צריך גם להתחבר לדברים שהוא עבר או עברה בחייה. ואני עברתי את כל סוגי מערכות היחסים שרק אפשר לדמיין. נכון, כמעט. שיקרו לי, בגדו בי, נטשו אותי, גם אני סיימתי מערכות יחסים, לפעמים יפה, לפעמים פחות יפה. אני חושבת שחוויתי את כל סוגי הרגשות שאפשר לחוות במערכות יחסים. אני אומרת כמעט, כי אני בטוחה שיש רגשות שלא חוויתי. ואז הבנתי שזה לא רק הידע המקצועי שאני עומדת לרכוש, זה גם מה שאני יכולה להביא מהאמפתיה שלי, מהיכולת הבנה שלי. כך שאם מישהו או מישהי יספרו לי על איזשהו כאב שיש בתוך יחסים, ולא משנה עם מי, אני מכירה את החוויה, אני מכירה את התחושה, וזה לא רק להבין פה, זה גם להבין פה. אז התחברתי לזה, וזאת הסיבה שבחרתי ביחסים. עכשיו, מה הסיפור של אימון, למשל, במיוחד אימון פרטני לעומת אימון זוגי, כי הרבה הרבה מתבלבלים וחושבים, מה, רגע, את לא מאמנת זוגית, אבל זה יחסים. לא, אני לא מאמנת זוגית, עדיין, אני הולכת ללמוד את זה, אוטוטו, אבל הסיבה שאני אוהבת את הפרטני, זה כי הפרטני מאפשר לכל אחד ואחת לקבל את כל הבמה. זה אומר שאם נגיד סיגל, תבוא אליי לשיחה, והנה היא מחייכת, שלום לך, אז אני אוכל לשמוע אותה, ולא להיות עסוקה גם בלשמוע את הצד השני, לשמוע על איזון, רגע מה הוא אמר, מה היא אמרה, בואו נשמוע. סיגל תקבל את כל הבמה, אני אוכל להבין את הפרשנויות שלה, את האופן שבו היא חושבת, את התפיסות שלה, להבין את ה-ways שדרכו היא רואה את העולם, ולנסות אולי להציע לה מסלולים שונים, בדיוק כמו שדורי דיברה על חונכות. אז הפרטני מאפשר להשפיע על היחסים עם עצמי, על הפרשנות שלי, וברגע שאני משפיעה על היחסים עם עצמי, זה מיד מיד משפיע על היחסים של כולנו, סבבה. אז אימון בשונה מטיפול, אימון מסתכל הווה עתיד. טיפול וטיפול פסיכולוגי, ואני ניהלתי מכון פסיכולוגי הרבה מאוד שנים, ובעצמי בוגרת טיפולים פסיכולוגיים. טיפול מסתכל עבר, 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 שזה גם חשוב, אבל אימון רוצה להיות יותר פרקטי. אוקיי, מה עושים עכשיו? אנחנו צוללים לעבר, זה חשוב, כדי להבין מה קורה עכשיו, ומה יכול להיות אחרת בעתיד. אז אני רוצה לסיים עם טיפ קטן דווקא לראש השנה. וזה
שאם בראש השנה אנחנו פוגשים מישהו או מישהי במשפחה, שאיך לומר, לא בא לנו הכי בטוב, מכל סיבה שהיא, אני מזמינה אתכם למצוא דבר אחד, דבר אחד טוב, בו או בה. למשל, אם שגעת, היא חופרת, אני לא יכולה לסבול את הכל. אבל מה? היא מבשלת טוב. אז אולי אפשר לדבר איתה על אוכל, ואז השיחה תהיה קצת יותר נסבלת. אז זה למשל דבר טוב אחד שיכול לנו לעשות יותר קל. ותאמינו לי, זה עובד מאוד. תודה רבה על ההקשבה. אני אמירה סגל, מאמנת לשיפור התקשורת במערכות יחסים. מקווה שהיה לכם מעניין, ואם לא, אז זה נגמר. כל הכבוד, שינית את השושבים.